ברוכים הבאים לכנס פעמיים בשוליים, אתגרים ומבט לעתיד. כנס זה הוא האירוע המרכזי של נציבות שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, ומתקיים השנה בסימן עשור להקמתה. המבחן האמיתי שלנו כחברה היא בקידום שוויון זכויות ושמיעה והקשבה של הקולות השונים בחברה. אני לא מצליח לראות פה עכשיו אנשים עם מוגבלויות, באמת. אני מסתכל טוב טוב, ואני חושב שמי שיוצר קשיים לאנשים עם מוגבלויות, הוא אדם שיש לו מוגבלויות קשות מאוד. אני לא מאמין שיש מושג כזה אנשים מוגבלים ואנשים לא מוגבלים. כולנו אנשים מוגבלים או נשאי מוגבלות בכל מקרה ועניין, לעולם ותמיד. ולכן הבעיה המרכזית זה לראות בצורה של רקמה אנושית אחת את עניין הביטוח המשותף שאנחנו צריכים לייצר אותו. אל לנו לשכוח כי אנשים עם מוגבלויות הם חלק מן החברה, וככאלה מייצגים את כל מגוון המצבים האנושיים שאדם נולד לתוכם או בוחר בהם. עשור לחוק שוויון זכויות לאנשים עם מגבלות אך ללא גבולות. לאנשים עם יכולות לעשות את המובן מאליו שעושים את הלא יאמן. בעבר שלטה ועדיין רווחת מאוד גישת החסד. אנשים שיש לרחם אליהם, מסכנים שיש לתרום להם, שצריך לספק להם צרכים מינימליים, אך לעתים קרובות במרחיר הרחקה שלנו מהציבור, לשולי החברה. הציפיות הדלות של החברה מאנשים עם מוגבלות מקרינות כמובן על תהליך החברות שאנו אנשים עם מוגבלות גדלים איתו מגיל צעיר. אנחנו מאמצים בלי לשים לב את הציפיות של החברה מאיתנו, וזה משפיע על הציפיות שלנו מעצמנו ועל החלומות שאנחנו מרשים לעצמנו לחלום. הגישה הזאת של החסד החלה להשתנות בעולם בשנות ה-90, בין השאר בזכות התארגנות של אנשים עם מוגבלות שיכולו לפעול למען עצמם. ארגון בזכות שכבר הוזכר פה יזם את חקיקת חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. אנו רוצים בעשור הקרוב ליצור סביבה נגישה בכל המגזרים והתחומים, ליצור מציאות ללא חסמים ומחסומים, או לקדם חברה בה יש לכל אדם מקום והזדמנות למצות את הפוטנציאל שלו, כולל כמובן אנשים עם מוגבלות. אני רוצה להזמין את האנשים של הפאנל, נואף זמירו, דניאלה יקירה, ריטה שפי ועורך דין ישי שרון, שהם יעלו אחד אחד לבמה. השקף הבא שייך לפיוט אנה בכוח. לא יודע אם אתם מכירים את הפיוט, זה פיוט יהודי עתיק. אני אשאיר את השורה הראשונה כי על זה אני מדבר. אנה, אנה בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה. ותחשבו על המשפט הזה, אנה בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה. אנחנו מבקשים מאלוהים שיפעיל את כל הכוח שלו, בכוח גדולת ימינך, להתיר את הפלונטר. נולדתי עם ניוון שרירים שבגע בגפיים ובריאות. אנכי גר ביישוב קלנסווה. יישוב זה נחשב ברמה סוציו-אקונומית נמוכה, עם אחוז גבוה של משפחות מרובות ילדים ואחוזי אבטלה גבוהים. הדברים בולטים שמאפיינים את היישוב שלנו הוא היעדר התארגנויות קהילתיות ועמותות חברתיות שמספקות שירותים חברתיים נחוצים למעננו. המצב היום שבתי כנסת הם ממש ממש לא נגישים. הבתי כנסת שאני מכירה, כמעט תמיד העזרה היא בקומה שנייה. אני לא יכולה לעלות לעזרה. שני בנים שלי כבר היה להם בר מצווה. אני לא יכולתי להקשיב לקריאה שלהם בתורה. לא יכולתי לזרוק עליהם סוכריות כמו שנוהגים. אנשים שמזדהים כלהט"בים וגם אנשים שמזדהים כבעלי מוגבלות חולקים היבטים משותפים של סטיגמטיזציה. תפיסה חברתית מקובלת היא שלסביות עם מוגבלויות לא בחרו את מיניותן, אלא שמיניותן נובעת מהכישלון להיות נשים אמיתיות. במערכת זו, שבה נשים לסביות מוגדרות על פי מיניותן ונשים עם מוגבלויות מוגדרות על פי מוגבלותן, ומתוך כך גם נתפסות כאמיניות, קיומה של אישה לסבית עם מוגבלות נתפסת כסתירה גדולה כל כך, כזהות שכמעט בלתי ניתנת לקיום.
הבעיה המערכתית שאנחנו גילינו בסנגוריה הציבורית הייתה מדיניות, פשוט מדיניות של יד קלה של הממונה, שהיה קובע באופן גורף שנאשמים עם מוגבלות לא כשירים לבצע עבודות שירות. התוצאה הישירה הייתה שאנשים האלה, רק בגלל המוגבלות שלהם, נשלחו לבית הסוהר. אני אבחר בהצגת דוגמה. חלד הוא בעל פיגור שכלי קל, שהורשע בעבירה של זריקת אבן לעבר ניידת משטרה. כיום כל מי שמתעסק בתחום יודע שאנשים עם פיגור שכלי קל בהחלט יכולים להשתלב בהצלחה בעבודה, אבל בית המשפט וגם הממונה לא הכירו את המציאות הזאת, ובעצם החליטו לשלוח אותו לחצי שנת מאסר מאחורי סורג ובריח. אז שני הדברים האלה, גם לשכנע שמדובר בזכות ולא פריבילגיה, וגם הדבר השני, לשכנע שהאחריות מוטלת על המדינה ולא על הארגונים החברתיים, אלו שני האתגרים שהצלחנו לעמוד בהם בסופו של דבר, ובסופו של דבר המחוקק השתכנע והכליל בחוק מספר הוראות שבאופן חד משמעי נתנו ביטוי למעמדם הייחודי של אנשים עם מוגבלות בהליך הזה של הבדיקה שלהם, הבדיקת הכשירות שלהם לבצע עבודות שירות. אם אני חוזר למקרה של חלד, חלד נשלח שוב לממונה על עבודות השירות ומצאו לו עבודת שירות במשטרת ישראל. הוא השתלב בהצלחה בעבודת השירות. In 1994, we applied for the right to adopt a child from abroad. Our German citizenship was not an issue, but my disability was. We had to fight 4 years in court, and now I'm happy to say that our daughter is 16 years old. וכעת, טקס הענקת אות הוקרה למר יונה קסטל, לשעבר נציב שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. כן, כן. ההוקרה היא בראש ובראשונה על פעילות ענפה, רוחבית, בתחומים שונים, ועם זאת מעמיקה ויסודית בכל תחום בו נגעת. אות הוקרה מוענק ליונה קסטל, עובד סוציאלי, על עשייה רבת שנים ופעלים לקידום זכויות של אנשים עם מוגבלות זמן רב בטרם הפך הנושא לרווח. יונה, אני רוצה בשם המחלקה לעבודה הסוציאלית באוניברסיטה להצטרף למברכים ולכבדים, להודות לך בשם כולנו על תרומתך השקטה והעקבית לפיתוח המחלקה, לעיצוב הדרך בה אנחנו מכשירים את הדורות הבאים של עובדים סוציאליים. בשם תושבי באר שבע, תושבי הנגב ותושבי מדינת ישראל, רצינו לומר לך רק מילה אחת. תודה. תודה, תודה, תודה גדולה, ענקית. תודה שמגיעה לאדם שאוהב את הבריות, שמשלב אנשים, שמניף את הדגל ויודע להסתכל על הדברים קדימה ובגאון. אם לאלוהים לא היה את החיסרון, אז הוא לא היה מושלם. בגלל שאם לא היה לו את הרצון להיות שלם, הוא לא היה שלם. לי יש תחושה שהחיסרון, הגעגוע, זה שמשהו חסר, זה מה שמניע אותנו למקום הבא. זה באמת מה שמזיז את העולם בעיניי. יש לי כל כך הרבה דברים לספר לך, ואתה הרי הכל יודע. יש לי הרבה בקשות לבקש ממך, אבל אתה הרי חפץ בטובתי ממילא. אני נותן לך חיוך קטן על כל דבר יפה שבו אני מבחין, מרשים מועדים, ואני קצת נבוך, אני לא יודע איך לקרוא לך אלוהים או אלוקים. יש לי המון תודות, תודות, תודות עומדות בתום ולדלתך, אבל תודות יוצאות לי קיץ'. יש לי מלא בקשות, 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 בקשות לבקש ממך, למרות שאצלי בסך הכל, הכל בסדר. או, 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 אלוהי, אם אתה שומע תפילתי, אולי אפשר למסור דש לסבא שלי, תגיד לו שהמתינות הספרדית שבה הוא דגל
התחלפה בקנאות קיצוניות, אבל למרות הכל הסובלנות רוכשת מתחת לפני השטח. תראה לאט לאט אנשים יוצאים מהמתח ורוצים בסך הכל להיות ביחד בבית הכנסת הגדול הזה שנקרא ארץ ישראל. פה כולם מוזמנים להביט אל השמיים, להתפלל לגשמים, לפחד מטילים. יש לי המון תודות, תודות, תודות עומדות בתור מול דלתך, אבל תודות יוצאות לי קיץ'. יש לי מלא בקשות, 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 בקשות לבקש ממך, למרות שאצלי בסך הכל, הכל בסדר.